יובל ויינר ואביעד לוטבק. היי, ברוכים הבאים לעוברי אורח. שלום לכולם, ברוך הבא לפודקאסט החדשות עוברי אורח, הפודקאסט שבו תתקבלו עדכונים חמים טריים על כל מה שקורה בארץ ובעולם. וואו, זה ממש ככה, אנחנו באים לפה כל חמישי. נכון. לתת לכם את החדשות במשקל נוצה. במשקל נוצה, שזה משהו הפורמט שאנחנו אומרים, שכאילו זה קליל כזה, מלשון קל. מלשון קל, נעים. מלשון קל, נעים, כאילו, אתם יודעים, נגיד אתם עכשיו נמצאים באיזושהי חרדה נניח, לא יודע, אז מניח וזה, אז אתם אומרים, בוא נשמע את זה, אבל במשקל נוצה. במשקל נוצה, אני לא רוצה לשמוע את זה עכשיו, כאילו, במשקל של דברים יותר כבדים. כן, כמו קקה. כמו קקה, דוגמה מעולה, הנה זה, אגב, למי שפעם ראשונה שומע, זה הרמה בגדול. זה הרמה, קקה. קקה, יהיה עוד הרבה. יהיה עוד הרבה. לא יהיה, היום לא. היום לא צפוי לכם קקה בפרק, אז מי שלא אוהב קקה, מוזמן להישאר. זה הפרק בשבילו. וזהו, מה עוד חייבים להגיד? כי אנחנו ממש רוצים כבר לצלול לתוך הכותרות. בוא נצלול אליהן פשוט ונגיד דברים בסוף. כן, יאללה. מה שלומך אביעד, הכל בסדר? בסדר, מה איתך? אתה בטוב? אתה מרגיש? לא. אתה מפחד? אתה מכחיש? אני בהדחקה. בהדחקה? כן, זה קשור לכותרת הראשונה, בה אנחנו מבזבזים את הזמן. אז יאללה, בוא תריץ אותה. קדימה. לקראת תקיפה איראנית. דרמטי קצת. כן. לקראת תקיפה איראנית, חברות תעופה רבות ביטלו את טיסותיהן לישראל, או חברות תעופה רבות. נכון, זה גם אופציה שהיא אפשרית. אני רק אתן איזה סוג של דיסקליימר, אנחנו פספסנו את החיסולים בשבוע שעבר. נכון. אז למי שמאזין רק לנו, כי הוא אדם חסר אחריות, אז ישראל חיסלה את מספר 2 בחיזבאללה, ואת אסמאעיל הנייה, לכאורה. וגם כנראה באמת, כן. לא. כי זה אנחנו. האמת שנכון. באמת, מעניין אם יש מישהו כזה שכאילו מין כזה. אני יוצא את העיניים שלי לגבי מה שקורה בחוץ, רק דרך המשקפיים של עוברי האורח. רק עוברי אורח. והוא מבחינתו מין כזה, על מה הם מדברים? איזה פחד הם מדברים בכלל? יש פחד? יש פחד, אני לא מבין, מה קרה? מה, שלא נזכה בעוד מדליה? מה? אני ממש מקווה שאין מאזין שיושב, אני אומר לקראת תקיפה איראנית, וכזה אומר, פאק, תקיפה איראנית, פאק, אני לא מאמין. אני מקווה שאין את זה. אנחנו מבקשים מכם להתעדכן גם דרך מקומות אחרים. אלינו לבוא בשביל המשקל הנוצה, כמובן. ולהיכנס אותנו ואת פיקוד העורף, תתעדכנו את פיקוד העורף. אפשר להתעדכן, כן. ויכול להיות גם שהתקיפה, זה דיסקליימרים שפשוט, בגלל שאנחנו חיים במדינה המסריחה הזאת, התקיפה יכולה לקרות עד שהפרק יעלה. כן, אנחנו מקליטים ביום רביעי, הפרק עולה בחמישי, יכול להיות שזה קורה היום בלילה. נקווה שלא יקרה, או שכן. יכול להיות שהפרק הזה יהיה מצמרר. שיהיה בו רגעים מצמררים. כן, שנגיד דברים שיגידו, וואו, הוא אמר את זה, אפילו יהיה את זה בחדשות כזה, ויגידו, לא יאמן, הפודקסטרים הצעירים חזו את מה שיקרה. כן. בשמיני לשמיני, שזה תאריך יפה לתקוף, אגב, מחר. גם היום תאריך יפה, 7/8. רציתי להגיד שאני מקווה שזה לא יקרה, ואז אמרתי לעצמי, אולי אני מקווה שזה כן יקרה, כי מרגיש לי שאם הם בחיים לא יתקפו, זה ניצחון, כי אנחנו נחכה לנצח ונמות מהתקף לב. כן, לא, אני מרגיש, לגמרי, אני כבר כל יום אומר, למה הם לא היום, למה לא היום, למה לא, כאילו, נגיד, ישבתי לפני יום, לא זוכר, נראה לי יום ראשון או שני בערב, ורציתי להיפגש עם חברים, וכזה נסענו להיפגש בבר וזה, וכאילו, ואז היה איזה מין כזה, טראמפ אמר, איראן יתקפו הלילה. ואז כזה, אמא שלי התקשרה אליי כזה לחוצה, תחזור הביתה וזה, ואז אני נפגשתי עם חברים, אמרתי, לא, אני חושב איתם קצת, וזה אנחנו חושבים חצי שעה שלנו באיזה בר יחסית בצפון העיר, יושבים ברחוב, איפה ברים באיפה שעושים את הפיגועים. ואנחנו חושבים, ואני כל הישיבה איתם, כאילו, אני מסתכל אחורה כזה בחשוד, כל בן אדם שעובר נגיד פעמיים, היה איזה 2 אנשים שעבדו כזה, הלוך חזור, בפאניקה מטורפת שזהו, זה קורה, יש פיגוע, ואז טיל על הפרצוף שלנו. אנחנו נמות מפיגוע, ואם לא נמות מהפיגוע, אז אנחנו טיל זה, וחצי שעה של חרדה, ואז נסעתי הביתה, ואז אני קם בבוקר, אין תקיפה בלילה, ואני כזה, בשביל מה התנהגתי כמו מטומטם עם החברים שלי? כן, אבל מה קשור פיגוע? חשבת שזה יהיה משולב לרמת חשבתי שכל הדברים הרעים קורים הלילה עם טראמפ. זה החרדות, זה לא טוב. כן. זה הניצחון שלהם, יובל, תפסיק לפחד. אבל זה מבאס שאני עכשיו צריך להיות חזק רק בשביל שהם לא ינצחו. נכון. לא, אבל אני רוצה להיות חזק בשביל עצמי. אני אחשוף שאתה גם, אתה אמור לנסוע לחיפה היום. נכון. אני מקווה שתיסע, ואתה קצת מפחד. זה בסדר, אותי זה מעליף פשוט, אני אשתף את המאזינים, כי כל המשפחה שלי שם, ואתה מפחד לנסוע למקום שכל המשפחה שלי נמצאת בו. נכון, נכון. אז כאילו, איך זה גורם לי להרגיש? לא בנוח. אתה כזה בא לפה ואומר חופשי, וואי, מה, לנסוע לחיפה, העיר המפחידה הזאת? ואני כזה, כל מי שיקר לי נמצא שם, יובל. נסראללה אמר אתמול לתושבי חיפה, אל תסמכו על הממשלה שלכם. אוי ובוי, אם הוא אמר... ובוא, אתם קרים בקריות, זה לא חיפה. נכון. סכסוך פנימי שכולם... לא, אבל אתה יודע, זה עדיין לא בטוח, אבל רציתי לרגע שיחשבו שאני חיפאי, זה נשמע... לא, אתה לא חיפאי. אני לא חיפאי. אתה ממש לא חיפאי, אתה מהקריות, אביעד. מהקריות. וכולם יודעים את זה, כל המאזינים יודעים את זה טוב מאוד. ואפילו לא מהקריה הכי טובה שיכולה להיות. איזה קריה אתה בכלל? אתה, לא? אתה, כן. למה? אתה זה טוב.
זה חנות בגדים כזאת של על שני, זה יוקרתי. זה באמת חנות בגדים טובה, אבל קריה לא. מה קריה טובה? מוצקין, ביאליק. מוצקין וביאליק, אחרי כן, נשמע קריית טוב. ים ועטה זה בתחתית. כן, לא, זה נשמע על הפנים. וקריית חיים זה בכלל לא קריה, זה חלק מחיפה. כן. וואו, זה שקר שאנשים מבלבלים לא יודעים. אותנו. ממש מבלבלים. מדהים. חשוב. לדעתי, חברות התעופה ביטלו את הטיסות שלהן מסיבה אחת פשוטה, ברור לכולנו, האנטישמיות, נכון? ברור, כן. ברור, לא רואה שום סיבה אחרת. רק אנטישמיות. רק הן מפחדות לנחות בשדה תעופה של יהודים, כן. אתה מבין? זה הסיבה. שלא יספרו לך סיפורים על טילים מאיראן ולבנון. כן. אנטישמיות זה סיבות להכל תמיד. נכון, ואני חושב שאנחנו גם, אני אוהב את זה שכועסים, לופטנזה מבטלת? למה אתם... ברור שמבטלת. יש איום קיומי על המדינה הזאת, אני לא הייתי טס לפה בחיים. איך הוא באמת עם של פגים. ממש מפגרים, וראיתי שגם האיומים של האיראנים הם נהיו נורא ספציפיים כזה, הם כתבו לביבי, צייצתי את זה למי שעוקב אחריי, ואם לא תעקבו, איזה ניצול. מה? לא יודע איך זה אתה יכול קרה. לדבר רגיל, הטוויטר שלך לא מעניין אותנו. זה גם לא טוויטר יותר, זה אקס. אקס. או איקס? די. הם כתבו לביבי, ראית את זה? הם ממש שמו תמונה של ביבי, נראה קצת עצוב, והם כתבו, נערוס לך את השינה, זה העין. השינה. נערוס לך את השינה, ולעולם לא תרגיש בנוח. זה נערוס עם מים, כמו שאמרתי. מה, עם ווט ווילי, כאילו? לא יודע, מה זה נערוס לך את השינה? הם ימרחו לו משחת שיניים על המצח? כאילו, אני לא רוצה להבין מה זה איום יחסית מינורי. ממש. אני לא יודע כאילו מה זה האיום הזה, גם נערוס לך, לא תישן, לא זה, כאילו, זה איום נורא ספציפי. כן. ואני חשבתי... לא רוצים להרוג אותנו? אני לא יודע, רק להרוס לי את הם השינה. רוצים לעשות אינסומניה, כאילו, זה היה... אני ישר חשבתי, אתם מתכוונים שתביאו לו תינוק? כי הוא לא ייתן לו לישון ולא יש רוח, וואו, אני בדיחה מעולה וצייצתי אותה, ולכן תעקבו אחריי. ואנשים התלהבו ממנה. ממש 70 לייקים. 70 לייקים לא פחות. 70 לייקים נלהבים. לא, יש 70 לייקים ו70 לייקים נלהבים. אני חושב שזה בדיחת האבא הראשונה שלי. וואו. אני עוד לא אבא, אבל אני כבר... אתה הולך להיות כל כך... אני רואה את זה קורה. היי, מה זה, ילדים, מה? אתה הולך להיות הקומיקאי של ההורים. של ההורים, אני... בואו למופע לכל המשפחה, ויד לוטבק. ימות לפני. טוב, אתה רוצה שנעבור לכותרת הבאה והמשמחת? אני אשמח, קדימה, תקריא אותה. טוב, אז ישראל, מדינת ישראל שלנו היקרה, זכתה ב6 מדליות אולימפיות. יס, והלוואי שעד מחר עוד, אבל לא תנו נראה לי. תנו לי עוד. כן. אבל גם, אני לא בטוח שאני רוצה עוד, כי כאילו, זה כיף ששוברים שיא. אם עכשיו שכבר שברת את השיא, אתה תגדיל עוד את השיא, אז יש לך סבירות יותר נמוכה שאתה תשבור שיא. ולא יודע, אני רוצה לשבור שיאים. אז יאללה, אז פעם הבאה שיש לא לשחוק מדליות, כל הספורטאים הישראלים. בדיוק, תרגעו. נפרט קצת למאזינים, כי בכל זאת אנחנו פודקאסט חדשות מכובד. כן, לא, ברור, בוא תתן אותה. אז 3 מדליות בג'ודו, 2 מדליות בשייט, ומדליה אחת בהתעמלות מכשירים, ארטיום דולוגו פיאט. לא, דולגולפיאט. דולגולפיאט? לא, רגע, לא משנה. לא חשוב, נו די. וכרגע זו אולימפיאדה עם הכי מדליות בהיסטוריה של ישראל. כן. ואנחנו פורחים תחת איום קיומי. מרגיש לי שכאילו באולימפיאדה הבאה אנחנו נצטרך מלחמה גרעינית, ואנחנו נשבור את השיא הזה. זאת אומרת, אנחנו צריכים להיות בפאניקה ובאיום. אז זה טוב לנו. בעצם איראן וחיזבאללה עושים לנו טובה. תראה איזה מדליות מתוקות תוך כדי איום. ממש, כל כך כיפיות, באמת. כן, כן. אתה יודע, במכות אנחנו טובים, לשחות, יש איזה בדיחה, אני לא יודע איך היא הולכת, אני כל פעם שמתחיל עם הבדיחה הזאת, אני פשוט כזה סותם את האוזניים, אפילו לא בטוח שאני יודע איזה בדיחה הזאת. אתה לא יודע את הבדיחה שכן אנחנו טובים, הישראלים טובים במכות, טובים בלשחות וטובים התעמלות מכשירים זה קצת הורס את הבדיחה. זה הורס קצת הבדיחה, כן. כן, ובסוף זה רוסים, פשוט רוסים שבאו לפה. כן, הרוסים כל כך טובים בהכל, ותודה שבאתם לפה. תודה שבאתם. אבל אתם לא באמת יהודים, אנחנו לא קונים את זה. הענקתם לי את אשתי גם. כל הרוסים שבאו לפה. ככה זה עובד. הם באו והביאו את אשתי איתם. איזה נסיכים. האמת שקצת בסה לזוכה המדליות הפעם בעיניי. כי אם... פעם היה לך כזה זוכה אחד באולימפיאדה, 2 בלחץ, אז כאילו הם היו חוזרים לארץ, כולם בטירוף עליהם, מחכים להם בנתב"ג, אתה יודע, מקבלים קמפיינים עם בנקים. היום כאילו אף אחד לא יזכור. לא. אתה יודע לציין עכשיו את 6 השמות של כולם? בחיים לא. אחי, כאילו... באמת, אם עוד חודש אתה שואל אותי מי זו את ענבר לניר, אני אומר לך שזה מישהו שהייתה איתי בשכבה. באמת? לא. אוקיי. אתה מבין? אבל ברעיון. הבנתי. נגידו לי כזה, ענבר לניר, כזה, הייתה איתי בשכבה, לא? כן. אבל לא באמת. היינו בחטא ביחד. כן, לא, היינו איך האמנתי לך ישר שהייתה איתך בשכבה? בדיוק, אתה מבין? אתה רק מחזק את הטענה שלי. זה שם של מישהו שהייתה בשכבה. האמת שהייתה לי ענבר, יערה לניר. יערה לניר. אולי קשורה אליה? לא, לא. לניר, מה זה לניר? לניר זה... ניר? מה זה ניר? מה זה ניר?
אנחנו לא יודעים מה זה ניר. יש מילה, אבל יש שם משמעות נפוץ, למילה ניר. זה אולי עץ? נראה לי משהו? עוז. עוז זה כוח. ניר זה גם נראה לי כוח. ניר או זה גובה. כוח? אולי גובה? כן, ניר, הוא ניר. ניר, הוא ניר. פשוט מזיינים את המוח. זה מצחיק שכל דבר שאתה יכול להגיד עם פנטומימה וכזה שם, זה כזה, כן, הוא יואב. הוא יואב. מהאדמה. איי. קיצור, אז יפה, כן. לא נזכור אותם, לא. סתם נזכור את כולם. את יפה הבלורית והתואר. כן, והמדליות. בקיצור, כל הכבוד להם, באמת, אני אומר לך, זה לחץ בלתי רגיל, והכי התלהבתי דווקא ספציפית מהג'ודוק, אפילו לא זוכר את השם שלה, איך קוראים לה? הרשקו. הרשקו. וואו. וואי, בן אדם מקסים. מה זה, איך היא הפילה את הטורקיה ככה? הפילה אותה, אתה יודע איך זה ריגש אותי? גם כן. להפיל טורקי? זה היה אדיר. זה הסיפוקים שאתה צריך. לא, אם הם הייתה מנצחת עכשיו סתם איזה מדינה, איזה הולנד, מה מעניין? היא פילה טורקיה על הראש. כן, לא, זה פשוט מדהים. איזה כיף. אני שם בשביל זה. ברור, לא, אבל לא, זה באמת כיף, באמת אין כיף כמו מדליות. כאילו זה פשוט משמח אותי, באמת אני לא צוחק עכשיו אפסין, משמח אותי בטירוף. אבל לא צפיתי בשום דבר שהוא לא שידור חוזר קצרצר, אני לא צופה בזה. אני לפעמים פותח ברקע ככה. שזה ירגיש לך שמתקיים משהו ברקע. כן, לא יודע, זה נחמד לדעת שאנשים עושים עכשיו ספורט, מרגיע אותי. היה גם את האצן האמריקאי, אתה עוקב אחרי זה, שזכה נוח, שהוא זכה במדליית זהב. מה, והוא יהודי? הוא לא יהודי בכלל. מה זה השם הזה נוח? הוא שחור, נוח. זה השם של האמריקאים. אולי יהודי, מה הקשר שזה שהוא שחור? לא, יכל להיות יהודי, נכון, אבל הוא אפרו-אמריקאי. לא, הוא רץ מהר, אתה ראית יהודי שרץ מהר. אז הוא זכה במדליית זהב. רק אם יש כסף בסוף. או, אם תשים להם שם את הכסף. קיצר, אז הוא רץ מהר, והוא ניצח, אבל היה איתו סיפור לפני. אני רוצה קצת לספר למאזינים. לא, בוא נספר לנו סיפורים מאחורי הקלעים של האולימפיאדה. הוא אמר באולימפיאדה הקודמת, הוא צחק על ה-NBA. הוא אמר להם, אתם קוראים לעצמכם, כשאתם זוכים ב-NBA, World Champions. אוקיי, אתם זכיתם ב-NBA, איזה וורד צ'מפיון? זכיתם בתוך ארצות הברית, מה אתם מבלבלים את המוח? אם אני אזכה, אני וורד צ'מפיון. אז ה-NBA כולם חמים עליו, כולם שונאים אותו. לברון ג'יימס רותח עליו, הם באו לריצת 100 מטר שלו, לראות אותו לא מנצח. זה ממש כיף. אשכרה. רצו לראות אותו, לא זוכה. והוא לקח את הזהב מול הפנים שלהם והביט אליהם. איזה סיפורים. איזה מלך. הוא וורד צ'מפיון, ומה אתם? מה אתם? ארצות הברית צ'מפיונס אולי. נכון, כן. היי, אפסים מיליארדרים. אפסים טיפשים. טיפשים שכמותכם. לברון ג'יימס יותר כמו לברון אפס. כן. כן, טוב. מה עוד היה לנו באולימפיאדה? יש לך עוד דברים? לא, סתם הייתי כן אומר שהדיסוננס הוא קצת קשה, כאילו, כזה שאתה כאילו מרגיש כזה, וואי, איזה כיף להיות ישראלי. איזה גאווה ענקית להיות ישראלי, ואז פשוט, וואו, אנחנו עומדים למות בסוף. מה זה איום קיומי לעומת 6 מדליות טעימות? מה אנחנו... האמת שזה די משתווה. זה ממש מאפס את זה, אני כבר לא מפחד כשאני יודע שיש לי 6 מדליות. ועוד 1 זהב. ממש. או 2? 1. 1 זהב. וואי, הלוואי שהיה לנו, פעם היה לנו 2. אגב, היה את עניין המתאגרפת הטרנסית שלא התייחסנו אליה, אני חושב. היא לא באמת טרנסית בסוף. מה הסיפור? זה בדיוק היה לזה ויכוח עם חבר. אוקיי. שאני כאילו זוכר, מה שאני יודע עכשיו זה שכאילו היא נולדה בת, אבל יש לה איזה פגם גנטי שיש לה גם איזה כרומוזום של גבר, אז כאילו יש לה המון טוסטסטרון, אבל יש לה כאילו כן איברי רבייה נשיים. נכון, זה בדיוק הסיפור. זה בדיוק הסיפור? 100% כאילו שמעת, אתה חקרת את זה לעומק? כי אני יודע שאתה מעניין אותך מאוד טרנסים. אני חקרתי את זה, בהתחלה היה הרבה עליהום על זה שהיא הייתה גבר וטרנסית ולא, ורואים אותה ילדה קטנה אלג'יראית, קטנה חמודה, עם שפם קטן. בסדר, כמו לכל ילדה אלג'יראית. כמו ילדה אלג'יראית, וכאילו, ונפלו עליה, אבל מצד שני יש ויכוח על זה, כאילו, זה פגם גנטי שנותן לה יתרון אולי לא מוצדק. כן, אבל אני אגיד את זה כמו שאמרו כבר 3,500,000 איש לפניי. גם למייקל פלפס יש איזשהו פגם ברגל, שאפשר להגיד זה בגלל שיש לו פגם גנטי. אז זהו, אז האמת היא שכאילו, אני קצת מרחם עליה שהיא חפתה את כל זה. אני חושב שאם היא הייתה טרנס, היא לא הייתה אלג'יראית. נכון, לא, זה ברור, אין טרנסים אלג'יראים, לא ייתנו להם להיות טרנסים. ברור. זה הכי עצוב, היא סתם בת. כן, להפך, צריכים לעודד את זה, שיש שם איזשהו עניין לא ברור באלג'יר. כל אנשי ווק. רגע, אבל הקטע שכאילו... smoke on the water. היא טומבוי פשוט. כן, היא טומבוי. ומה קרה? היא מרביצה. היא כמו... מי עוד טומבוי? מי עוד טומבוי? מאיפה אני מכיר את טומבויים? מה, אנחנו בבית ספר? אולי לניר, ירדן לניר הייתה טומבוי? ענבר לניר, אני מניח שהיא טומבוי. בקיצור, הנושא הזה נתחן, אבל לא כמו הבנות שהגבר הזה הרביץ להן מכות רצח, סתם, אני ממש בעד האלג'יראית. היא זכתה בסוף, הבנתי שהיא... היא זכתה.
היא לקחה את כל הסיפור. לקחה את כל הסיפור הזה ביג טיים. וואי, מעניין למה. אולי בגלל שיש לך כרומוזום של גבר? כן. כן, כי האגרופים שלה חזקים כמו של בן. אולי יש לו פשוט טכניקה עילאית? כן, לא, זה מישהו טכניקה. בדק את הטכניקה העילאית שלה? לא. האמת שכששמעתי שהיא הפסידה מלא לבנות לפני, אמרתי, מה אתם רוצים? היא כבר הפסידה, מה אתם בוחרים? הפסידה בעבר לבנות? כן, הפסידה איזה 9 פעמים, זה לא איזה בלתי מנוצח. אז מה קרה פתאום? לא יודע, האיטלקייה הזאת יצאה פוסי. סתם בגלל שהיא בכתה. כן. היא חטפה מכה, אמרה, כואב לי מדי. את מתאגרפת, את לא מתביישת. ראיתי גם כן, עוד מה ששמעתי עליו, זה שהיה איזה בחורה שהעיפו אותה מהכפר האולימפי, איזה שחיינית שוודית לדעתי או משהו. למה? שהיא עשתה אווירה לא נאותה בכפר האולימפי, ושאמרו שהיא יצאה לבלות וצילמה את זה, ואפילו הלכה ליורו דיסני. אוי, לא. זה האווירה לא נאותה שהבחורה הזאת. מה, בגלל שהיא יצאה לבלות? יצאה ליורו דיסני, אמרו לה, גברת, לא בבית ספרנו. מה? פה לא מבלים, פה רציניים. הם לא חופשיים שם לעשות מה שהם רוצים? מסתבר שלא. וואו. בחורה יצאה ליורו דיסני, אמרו לה, לכי הביתה, קישתה. איזה הבדל בין... לכי צחקי עם מיקי מאוס בבית שלך, מפגרת. העיפו אותה מהתחרות? כן, נו. אבל היא רוצה להתכונן על איזה 4 שנים. לא, סליחה, היא כבר סיימה את התחרות, אבל היא אוקיי. רצתה כזה להישאר לבלות בכפר האולימפי. אמרו לה, אופי, את עושה כן, פה כן. בלגן. מדרדרת פה את הנוער. מדרדרת פה ספורטאים, אבל אומרת להם, בואו ליורו דיסני, עזבו אתכם את התחרות, הריצות. יאללה, אז התכוננתם לזה 4 שנים, אפשר לחשוב חיים פעם אחת. וואי, לא ידעתי את זה. זה קוריוז טוב. זה קוריוז, לא, כי אני לא מביא קוריוזים של ג'ייף כמוך. רק טובים. רק קוריוזים טובים ונהדרים. יאללה. אתה רוצה לעבור קצת לדברים לרע. פחות משמחים. כן, בוא נחזור לרע. כן. אבל במשקל נוצה. כמובן, אני אקליל את זה. שלא נשכח, כן? שלא נשכח. אני ממש אקליל את זה. ברור. כאילו זה פיגוע דקירה בחולון, לא, זה פיגוע דקירה בחולון. לא, סתם. סתם. היה פיגוע דקירה בחולון, מזעזע, ובן גביר אמר לאחר האירוע, סו נשק, זה מציל חיים. הוא כאילו כזה, תשמעו, אני על העניין של לנהל למשטרה כמו שצריך ויתרתי, עכשיו זה עליכם הסיפור הזה. כן. בעיה שלכם שאתם מתים. אני אמרתי לכם לשאת נשק. זה כאילו הדרך שלו להגיד לנו, אתם ברשות עצמכם, חבר'ה. כאילו, ששר לביטחון לאומי אומר לך לקחת נשק, הוא בעצם אומר לך, אני לא יכול להגן עליך יותר. כן. וזה מעצבן, סליחה שאני נהיה רציני, שהוא היה בא לכל זירת פיגוע בעבר ואומר, איפה שר הביטחון? ועכשיו הוא כזה, חבר'ה, הבנתי את התפקיד, קחו נשק. קחו נשק בבקשה. כן. נשק כמה שיותר גדול, כי אין מה לעשות. כן. כן, זה נורא. הבנתי שאחת הנשים שנהרגו בפיגוע בחולון קראו ציפי פרימו. אוקיי. זהו. אוקיי. אתה לא מכיר את השיר? ציפי פרימו, יש שיר שנקרא... ציפי פרימו מחולון. אוקיי. זה שיר ציפי פרימו מחולון. יש שיר כזה. לזאת שנהרגה לא באמת קוראים ציפי לא. פרימו. אז מה, איך הולך השיר? זה בסדר, אני... לא, זה עכשיו סתם מביך. לא, תשאיר אותו. מדברים על ציפי פרימו מחולון, לון. זה של כוורת או משהו, זה אמור להיות מוכר. הבנתי. אתה יותר מבוגר ממני, אתה אמור להכיר את זה. אני מצטער שפספסתי את השיר ציפי אני פרימו. בטוח שיש פה בני 60 פלוס בקהל, שמאזינים שלנו, שפשוט נקראו מצחוק. אמא שלך מוחאת כפיים עכשיו. אמא שלי עכשיו עצרה בצד, שמה וסט. זיינתי לך את הבדיחה, ואני כזה, אוקיי, קראו לה ציפי פרימו, ומה קרה? ומה הלאה? לא אמיתי, זה בדיחה, זה כוורת. כן, זה כוורת, אחלה, אני אמשיך הלאה. ממש אהבתי את זה. כן, לא, בדיעבד. ברור שבדיעבד עמדת על זה. ראיתי עוד דבר שראיתי, שהמחבל בפיגוע בחולון נוטרל ליד תחנת דלק, ואני רוצה לתת המון מחמאות לכוחות הביטחון, שהם לא ירו בכל המתדלקים. כן. כי קשה לזהות בין מתדלק לערבי רגיל. האמת היא, אם יש מקדונלדס או תחנת דלק ליד פיגוע, ימותו עוד אנשים בטעות. כן, בוודאות. והפעם לא, כן, לא, זה באמת מעריך לכוחות הביטחון על הדבר הזה. כל הכבוד להם. כן, זה מאוד מאוד יפה. אני חושב כאילו מה הצעד הבא, נגיד שר הביטחון לאומי אומר לך לשאת נשק, שר האוצר תכף יגיד לנו לחבר'ה העניים, חבר'ה, תשיגו כוס קרטון קטנה, תלבשו בגדים מכוערים ותתחילו לקבץ את הנדבות האלה, למה אני לא מצליח, אני לא יכול לעזור לכם פה עם האוצר. נגמר האוצר. טיפ טוב. טיפ טוב, כן. טיפ טוב. חבר'ה, לקבץ. לקבץ. תימנים לי מדי בעין וקדימה. תקבצו. מה זה המילה הזאת לקבץ? הם רק בנדבות? הם לוקחים... לא, הם כאילו מקבצים את כל הנדבות למקום אחד. הבנתי. אני לא מרגיש שהם מקבצים אותו, הם קונים את זה וממש קונים עם זה שמים מיד. זה לא מקובץ כל כך. אתה מבין? אתה אומר מקבץ נדבות, אתה חושב שהם מקבצים את זה ואז קופת חיסכון? לא. ממש. אתה מביא לדעת השקל? לא, כי יש קיבוץ נדבות כזה של חרדים, נגיד, כזה של הקופות, שזה באמת ככה. אולי צריך לקרוא לקיבוץ נדבות של ההומלסים בשם אחר, אתה מבין? כן. איזה עוד שרים יש שיכולים לבקש מאיתנו בקשות נהדרות? מה עוד יש? שר החקלאות?
אין תפוחי אדמה יותר. אין תפוחי אדמה. תגדלו בעצמכם. תגדלו, אין יותר, אני יכול מה לעזור הסיפור? לכם, הכל נשרף. הכל- אני לא יודע. כן. כן. טוב. מה עוד? איזה עוד שרים? בוא נחשוב על שרים. נחשוב. שרה... שיכון והבינוי, אין לי בתים. אין לי תבנו בתים. בתים. אתם רוצים תבנו וואי, בתים. זה מנגנון בדיחה כל כך מעפן. מעפן. שר המים, אין לי יותר מים. נגמרו המים. אין לי מים. אתם לא- אין לכם- תוציאו מהבאר עכשיו. ממש. או שתעשו חור באדמה ותדחפו קש ותנסו לשתות ממי התהום. לא, ותראו ביוטיוב סרטונים איך עושים מעדים של בוקר מים, ופשוט תשתו אותם. כן, טל, תשתו טל. תשתו טל. זה יופי, בדיחות טובות. שרה, האנרגיה? אנרגיה? אין לי כוח. אני כל כך עייף, חברים. אין לי כוח כבר, די. אני כל כך עייף מזה, אני לא רוצה להיות יותר שר. אוי, מעולה, אנחנו מעולים, אמרנו אנחנו לכם את ממש זה. מעולים, והשרים פח. כן, ואנחנו נקראים מצחוק מכותרת שהיא על פיגוע, כן. לא, זה כבר עברנו את זה. עברנו את זה, עברנו. עברנו לקוריוזים, חזרנו לקוריוזים. כן. טוב, אתה רוצה להמשיך? כן, אתה עכשיו, תקריא יאללה. לנו. טוב, אנחנו עוברים עכשיו לדרום אמריקה. כדי קצת לגוון. קצת לגוון, אי אפשר כל הזמן ישראל. דוח מיוחד בארגנטינה. הממשלה תקים יחידת משטרה לחיזוי פשעים עתידיים באמצעות AI. זה כל כך בעייתי, כאילו, תשמע, כאילו כזה, כאילו כל בן אדם שעובד עם ChatGPT נגיד, אתה יוצא לך לעבוד עם זה? בטח. זה יודע כמה זה בעייתי, כאילו, הבנתי נגיד מה שהולך לקרות בעצם, שהם קצת רקע, שהם יבדקו, משתמשים בפייסבוק נגיד וכאלה, ותצליב תמונות עם פנים וזה, ואז תדע כאילו לחזות פשעים. אתה מבין? שזה כאילו, מישהו הולך נגיד, ילך ברחוב, ואז שוטר יעצור אותו, וכזה, אתה עצור בכוונה לבצע שוד של 50 בננות ופיזוק לפרוטאין ברחוב. אבל אדוני השוטר, רק ירדתי לצרוך זנות, שום זנות, אתה חשוד בגניבה של בננות. רגע, אבל אני סוחר סמים, לא מעניין אותי. היי, אמר בננות, ועל זה אתה תשב. לא נחליק לך על זה. ברור אבל זה יהיה החדשות שיגיעו מהמדינה הכי שבורה ומוכת פשע. כאילו, הם לא מצליחים לאכוף פשעים בהווה ובעבר. עזבו אתכם הווה עבר. הווה עבר זה פסה. כן. בוא נאכוף פשעים בעתיד. בוא ננסה בעתיד, כי אנחנו לא מצליחים כרגע להשתלט על כלום. וגם אתם נותנים את זה ל-AI, כאילו, AI שמייצר תמונות של אנשים עם 17 אצבעות, הם יחליטו מי הפושע בעתיד. כן, רעיון מצוין, ארגנטינה. כרגיל אתם לפני כולם. כן. גם כאילו מרגיש לי שברגע שיהיה אפשרות להשתמש ב-AI, אז החוקרים הרגילים, הם לא יחקרו יותר כלום בעצמם. כאילו זה כמו אני כסטודנט, ברגע שיש כאילו ChatGPT, אז אני הרבה יותר עצלן, אתה מבין? כאילו החוקר נגיד כזה ילך לסתם, אני מדמיין כזה חוקר הולך לצ'אט וכזה כותב, מי רצח את העיר עדה? כן. ואז הוא כזה, ואז ה-ChatGPT ענה לו, תאיר עדה היא אחת הילדות המפורסמות בישראל. הרבה אנשים היו רוצים לרצוח אותה. הנה כמה אפשרויות שיכולות להתאים. 1, אביגדור ליברמן, 2, יוני בלוך, 3, דידי הררי, 4, אילנית לוי. מלבד האפשרויות שנתתי לך, עוד אנשים רבים יכלו לרצוח אותך, ואוכל לתת לך אפשרויות נוספות במידה ותבקש. וואי, זה בדיוק מה שיהיה, ואז יעצרו את... יעצרו פשוט את ארבעת האלה, ומגיעים כזה, זה ה-AI, כאילו. ארגוני זכויות אדם התערבו בנושא. כל הזמן, כל דבר מתערבים. כל דבר, אנשים רוצים להפעיל אנשים לפני שהם עשו זה משהו. מדינה דפוקה על חיים, שבגלל שכאילו מין כזה, ארגוני זכויות אדם מתקשר לנו לפלסטינאים, אז אנחנו מין כזה, ארגוני זכויות אדם, החרות האלה. כן. אתם לא מבינים שהם לא אנשים, הם חיות. צריך ארגוני חיות שיתערבו בעזה. נכון. תראה איך אתה כאילו... אתה באמת חושב שפלסטינים חיות, אבל יש לך לב, אז אתה אומר, למה ארגוני זכויות אדם עוזרים לפלסטינים? ארגוני חיות יעזרו לפלסטינים, כי הם חיות. אל תקנו פלסטינים, תאמצו. תאמצו פלסטינים. אתה נורא אוהב חיות, ואז כשאתה מבין שהם חיות, אתה דואג כן, להם. נכון. האמת שזה, צריך להשאיר אותם בני אדם, כי בני אדם יותר קל לשנוא. נכון. גם, תחשוב שכאילו גם יצטרכו להתקן את הבינה המלאכותית עם החוקים המשתנים. אתה מבין? זה, כאילו אם פתאום ארגנטינה נגיד תהפוך למדינת דת קיצונית ויהיה אסור הומואים. אז ייקח זמן לבינה לקלוט איך הומואים מתנהגים, אתה מבין? זה כזה שני בנים כזה ברחוב נותנים כיף חיבוק, ואז הם הולכים להזדהן, תעצרו אותם! תעצרו את השני הומואים האלה שם. כיף חיבוק. זה חשוד באמת. תראה לך, יש גברים שלא נותנים את החיבוק עם השתי צ'פחות, שהם כזה בטוחים במיניות שלהם, נותנים חיבוק. שהם נותנים איזה כזה, איזה שהייה קלה, אפילו נשימה עמוקה. הם בכלא ישר. איך אני אוהב אותך, אחי. כן. מריחים קצת, אתה יודע, אבל בקטע הכי... זה בסם חדש, אחי? אגב, יש כאנשים כאלה. נכון, והם לא הומואים, הם פשוט... אולי הם כן. אולי הם כן. לפי ה-AI, שוב. תשמע, יכול להיות שטוב שיכניסו את הטכנולוגיה, אנחנו לא רוצים שההומואים האלה יתפספסו לנו. כן. לא יודע איך זה נהיה הומופובי בסוף. לא, זה סתם... העתיד. העתיד הוא הומופובי. כן. אז כל הכבוד לארגנטינה שהביאו את קטנטנות ומסי, ועכשיו חיזוי פשעים באמצעות AI. זה קפיצה. לא, זה באמת כל הכבוד להם, ואני באמת, בגדול, תשמע, בגדול אני בעד. כן. כן, למה שלא, בוא ננסה כאילו. כן. מה יש להפסיד? הרבה זכויות של אדם.
מה זה? מה זה זכויות שלנו? זה הכל, אתה יודע, היום בעולם, מה זה מאוד פלואידי הכל. לא, איזה סיוט זה, אבל כאילו, אנחנו גם, לא יודע אם אתה עושה את זה, לפעמים אתה מחפש דברים כי אתה מחפש לבדיחה וזה. נכון. תגיד לך, לא, אתה הולך לרצוח. לא, לא, זה בשביל בדיחה, אני כתבתי איך רוצחים את אשתי, זה בשביל בדיחה? כן, לא. יש קטע שהוא תמיד משתמש כאילו בשילוב של חיות ופירות. כאילו נגיד, הרבה פעמים אני יכול לכתוב לו כזה, תכתוב לי משהו מצחיק, או לא יודע מה, סתם כי אני כזה רוצה לקבל אסוציאציות. כן. ואז הוא תמיד כותב לי משפט כזה כמו, עורך הדין, הבננה היא עורך דין, או כאלה, או נגיד, סוס אכל מנגו. הוא חושב שאתה ילד. כן, הוא כאילו משתמש זה כאילו, שימושים כל כך מוזרים. אם אני אפתיע אותו, כאילו, ה-AI הוא לא ה-AI הוא ילד, אם אני אפתיע אותו, אם הבננה היא סוס, זה מטורף! זה הפתעה שהוא לא יחשוב עליה, הוא יצחק. הוא מדמיין שאתה נקרא מצחוק. כן. טוב, כותרת הבאה כזאת. יאללה, לך איתנו, קדימה. תת-אלוף, כן. ברק חירם, אמר בנאומו הראשון כמפקד אוגדת עזה, אנחנו איתנים, בניגוד לתרבות הישראלית המנותקת, ועורר שערה. קודם כל, מבאסתי שאני צריך לקום בוקר אחד, לפתוח חדשות ולראות כותרת עם שם שבחיים לא שמעתי כמו ברק חירם. כן. זה מבאסתי, כן צריך לברר מי זה, לגלות שהוא איזה מפגר בצבא, ושהוא כועס עליי, כאילו, כן. לך סדן, כאילו. מה אתה רוצה מהחיים שלי? כן. למרות שאני כן חושב שהוא די צודק. אוקיי. כי כאילו, אני באמת מתעסק כזה ברגע ובהנאה, ופחות בערכי העבר והאמונה, אתה מבין? כמו שהוא טען אתה שם. באמת פחות. תראה מה אנחנו עושים. מקליטים הוללות. ממש. מקליטים פודקאסט, במקום ללכת להילחם בחזית. אנחנו הפקרות, וצריך לסגור את הפודקאסט, וללכת להילחם בחזית. אז בוא נעצור עכשיו, ופשוט נלך להילחם עם ברק חירם, מפקד אוגדת עזה. אני חושב שחייל מדבר, כאילו, הוא כולה תת-אלוף, הוא לא נבחר, שתת-אלוף מדבר... כולה תת-אלוף. כולה תת-אלוף. תראו אותו אביעד הרבט. כולה תת-אלוף. סמל ראשון אביעד, סמר? בשבילך. היית נגד? לא, פשוט עשיתי מילואים. מילואים. לא, אגב, הייתי לוחם, אז סיימתי סמר, בכל מקרה, הזכרתי עכשיו. מה שקרה? כן, מה, אני חושב, תותח? רק ברק חירם. וואו, לא, אז בוא נשמע מה יש לך בוא, מה להגיד. יש לי להגיד? קודם כל, הוא סתם ממורמר, הוא חתם קבע 2, וזה יידרדר. חמוץ. והוא חמוץ על זה, הוא אחראי על כל עזה עכשיו, איך זה קרה לו? הוא התחיל כן. כזה, עשה כמה תפקידים קטנים, פתאום אתה אחראי על כל עזה. ברור כן. שמשהו לא יחכף. כן, כן. זה באמת משפטים שמישהו שאף פעם לא ישתחרר יגיד. מה אתם נהנים? אני לא נהנה. מה אכפת לנו? כן. בא לנו לא הבנתי, ליהנות. בשביל מה אתה רוצה? שנקנה כולנו ביביגנים בעורף, נשחק רובים? כן. כאילו, די, כאילו, אתה בצבא, יש צבא, בשביל שנחיה. הרבה אמרו, תקראו את הטקסט המלא שלו, זה לא משהו, קראתי את הטקסט המלא, זה בדיוק מה שהוא התכוון. כאילו, באמת. וואי, זה מלא פעמים קורה לאחרונה, כן. שאני כזה, זה לא מה שהוא התכוון, בדיוק אתם מוצאים דברים מהקשרם, לא. לא, זה בדיוק מה שהוא התכוון, הוא רומז כאילו, הוא מנסה להפוך אותנו כאילו אנחנו איזה מדינה, אחי, זה מדינה מערבית, אנחנו אמורים ליהנות ושהצבא ילחם וכל אחד עושה את זה בתורו, ואם נכון. אתה בחרת להתפרנס מלהיות חייל בצבא, זה שלך, כן, אחי, יש לך חבר, סתום את הפה. אחי, יש לך חבר, יש לך זה, אתה בסכנה. סתם, לא, אל תסתום את הפה. אני כן, אפשר לומר, תודה שאתה... כן, נלחמת 10 חודשים עכשיו. מסכן את חייך, משקיע כן. וזה, אני מעריך את זה שוב, אבל כאילו, עדיין חשוב לשים לב שיש צבא ויש אזרחים, ובשביל זה קיים. סיוט, תת-אלוף ברק חירם. אני שונא אותך. אני אוהב אותך, אבל. אני אוהב אותך גם. אבל אני שונא. תודה על הכל, אבל תשתנה. אל תגיד יותר לא ליהנות, מניאק. כמו מתוק. הכפר האולימפי, עבירה של הכפר האולימפי, אל כן. תלכי לסופר. אני רוצה ללכת ליורו דיסני. רוצה ליהנות. תן לה ללכת ליורו דיסני, מה? ברק חירם. יאללה, סע. יותר ברק חירום. טוב, די. כותרת הבאה? כן. מאות חרדים זומנו לצו ראשון בתל השומר. הפלגים הקיצוניים בחברה החרדית הגיעו להפגין ולשבש את יום הגיוס. נכון. איזה טירוף. כן, וגם חלקם אפילו פרצו לבסיס תל השומר. לא נכון. כן, זה מה שקרה. מה אתה אומר? כן, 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 כן. יאללה. זה קרה כאילו יום אחרי יום, ביום הראשון הם פשוט הפריעו, ביום השני פרצו לבסיס תל וואו, השומר. אני לא מבין, זה גם רק, אתה יודע, רק לצו ראשון. כן. כאילו מה, אתם עד כדי כך מפחדים שישחקו לכם בביצים? לא רוצים את הבדיקה הזאת. כן. אגב, זה גם פלגים קיצוניים שבאים להפריע לחרדים שכן מתגייסים. אגב, כמות מאוד קטנה של חרדים מגיעה לגיוס. זאת אומרת, מזמינים איזה 1,000 ומשהו, באים 4. כאילו, המצב לא טוב. זאת מסיבה לא טובה. כן, הגזמתי עם הנתונים, אבל זה ככה. כמה אחוז בנות? 0.
יואו, אין בנות. מסיבה מבאסת. בנות חרדיות בכלל, זה מסיבת נקניקיות שם. כן. והם כאילו מפריעים לאחרים להתגייס, ואז הם צועקים שאנחנו צבא נורא, כאילו הם ממש, הם גרים פה, הם מוגנים על ידי הצבא, והם לא מפסיקים לקלל אותנו. אני לא מבין את הסיפור הזה, והם לא, הם מבחינתם לא רוצים שתהיה, הם מבחינתם לא רוצים את המדינה פשוט. כן, אבל כאילו, אתם כן לוקחים כסף מהמדינה. למה את זה נוח לכם? ועזוב עכשיו את כל החרדים, נגיד הפלג הקיצוני, זה לא שהוא לא לוקח כסף מביטוח לאומי. אז זהו, אתה יודע, פתאום ראיתי תגובות בטיקטוק, שוב, זה המידע המהימן שיש לזה, אבל הבנתי שהפלגים הקיצוניים מסרבים לקחת כסף. אוקיי. אז סבבה, אז הם יכולים להגיד קול, כאילו, הכי קול שיש. אחלה, תפריעו לחיילים להתגייס. כן, הם אמרו שזה גם 7 לאוקטובר שלהם, היום גיוס הזה. הם ממש מבינים את הסיפור. הם פשוט אוהבים לקחת הם ממש אוהבים להשתמש באנלוגיות סופר קיצוניות, כמו לקרוא לכולם נאצים, כולם היטלר, ועכשיו נוסף להם לרשימה היפה 7 לאוקטובר. אבל הכי מפריע לי זה הזעקות שלהם ביידיש, הן נכנסות לי לסיוטים, הם כאילו כזה, תמיד שאתה רואה את ההפגנה שלהם, ובאמת לא בקטע אנטישמי, אבל הם מתנהלים קצת כמו בעלי חיים. אוקיי, אני משווה עוד בני אדם לבעלי חיים, כן, אבל ברור. כאילו... עכברים, עכברושים אתה מתכוון. עכברושים כאלה שצמאים לכסף. כן. לא, אבל הם נמצאים שם, וכולם ביחד, נראים אותו דבר ומשחררים צלילים, שקשה לך להבין, וזה מפחיד, וזה תמיד, למות ולא נתגייס, זה כזה נשמע כזה ככה, ואז נשמע, וזה מפחיד, אתה כאילו, לא נעים להתגייס, גם ככה גיוס זה יום מפחיד. כן, תחשוב שיש ילד חילוני מסכן שמגיע לצו הראשון שלו, צריך לראות את החרא הזה, הוא כולו מבואס גם ככה שהוא הולך לתת 3 שנים מהחיים שלו, ואולי למות. נכון. והוא צריך לראות חברה של מניאקים, ומסתכלים לו בעיניים, אומרים, אנחנו נמות ולא נתגייס, ילד, אתה שומע? לא כמוך פראייר, אנחנו נמות. ולא נתגייס. אבל הם גם אומרים, הלוואי שהם היו אומרים, אנחנו נמות, והם אומרים, נמות ולא, וזה מפחיד, וזה לא נעים, וזה מעורר חלחלה. וגם אלה לא להתגייס, למה להפריע לאחרים? באמת, זה קצת בגידה. אתה יודע, אני אגיד את המילה הזאת. וואו. זו בגידה. למה לא כולם במעצר? לא מאמין שהשתמשת במילה המטורפת הזאת. למה מפחדים מהמילה הזאת? זה קורה מלא. אבל כאילו באמת, איך הגענו למצב שהם לא רק לא מתגייסים, גם מפריעים כאילו, תצטרפו לנוח'בה, הם דתיים כמוכם, תילחמו בנו. הם עוד יעשו את זה בקרוב. וואי, האמת, אני אומר עכשיו את הכותרת של שבוע הבא. כן, תשמע, יש לי רעיון כן, אבל איך להוביל את החרדים לשאת בשוויון בנטל. אוקיי, צה"ל פשוט צריך להקים כל פעם לשכת גיוס מאולתרת, בתוך איזה בית של מישהו שהוא פעיל חמאס בשטחים שרוצים לעצור. אתה מבין? ואז כל החרדים יגיעו, יעשו בלאגן, יעשו כאילו כזה פעולת הסחה, ואז החיילים הם יעצרו אותו. אתה מבין? ואז כאילו כל פעם נשים לשכת גיוס במקום אחר, החרדים כאילו יגיעו לשם כדי להפגין, אבל בפועל הם יעזרו בפעולות הסחה. וואו, תקשיב, ברק חירם לא היה חושב על זה בחיים. לא, הוא רק לא רוצה שלא יעשו כיף. כי הוא, כן, הוא לא אוהב כיף. ואני נגיד בן אדם שאוהב כיף, ולכן יש לי רעיונות טובים. אתה יודע, אבל החרדים קצת מנצלים את זה, נגיד פרצו לבסיס. אוקיי. והם משוויצים כזה, אספנו מודיעין, ולכן הצלחנו לפרוץ לבסיס. עכשיו, בוא נדבר על זה תכלס. אתם פרצתם לבסיס ולא ירו בכם כי אתם חרדים. כי כל בן אדם אחר שהיה פורץ לבסיס ורץ לבפנים, היו פאקינג יורים בו. והם מנצלים את זה שאף אחד לא הרי בעיקרון, הם נכנסו לבסיס ללא רשות, תראו להם במרכז מסע, אין איזה 20 חרדים. כן. והם היו מתים והיו בוכים והיו צועקים, וכאילו... נו, אז תוכיחו את זה. כן, בוא, בבקשה. אבל אנחנו לא ירים עליהם, כי אנחנו מעדיפים שלא להרוג את האחים שלנו. כן. גם כן אחים. אחים במיטה שוכחים. בדיוק. בוא נסיים עם זה. כן. לא, יש לך עוד? לא. יאללה. נמות ולא... בוא נפתח את הפרק ככה פשוט עם איזה 10 דקות של... נמות ולא... יאללה, אני אתן. תזרוק אותנו שוב לחול. מחקר ענק בבריטניה, לא סתם מחקר קטן ומסכן, הסיכון לחלות בשבץ ובהתקף לב יורד למחוסנים בקורונה. אשכרה, אותי זה מבאס קצת האמת, אני אגיד לך תכלס, כי אני הייתי עד עכשיו, איזו תקופה יפה, הייתי קונספירטור של קורונה. וואו. כן, זה דמות שהחזקתי. כן, לא סיפרת לי. שכזה החיסון גרם להתקפי לב, ודלקת וזה, ועכשיו אני כאילו מגלה שזה לא נכון, וזה מבאסתי, כי אני נהניתי מהדמות הזאת. כי אני לא בן אדם, אתה יודע, איזה קונספירטור גדול כמוך, כאילו, שכל דבר מוצא קונספירציות וזה. היה לי כיף קצת להגיד כאילו, להיות בעמדה הזאת ולקבל את המבטים המודאגים והשופטים, ולא יודע. ממליץ לכל אחד, אגב, לקחת איזושהי קונספירציה, ללכת עליה. כן, אחת אבל. אחת, לא להגזים, לא לתחשב במה ממש הזו. יש לך את הדבר הקטן הזה שכאילו מין אנשים כזה, אוקיי, אתה דמות מורכבת. באמת נהניתי מזה, כאילו, ועכשיו פתאום מחקר, עכשיו אני בן אדם, אתה יודע, אני מהאקדמיה. כן. אני מהאקדמיה, אני לא יכול עכשיו לבוא למחקר, לזרוק לו זין בפנים. זה הבעיה של קונספירטורים, הם לוקחים יותר מדי קונספירטיות, ואנשים כזה, הוא פלופי. אבל תיקחו אחד. של הקורונה גם כיפית, של הקורונה כיפית. ג'סטין ביבר
החליפו אותו. לכו על זה, תתמקדו רק בזה. בדיוק. לא תאמינו בחייזרים עכשיו, ובדיפ אי אפשר להאמין גם שמייקל ג'קסון הוא מוחלף, גם שזה פול מקארטני, יש את הקונספירציה, אתה מכיר אותו? כן, בטח. וזה יש אחת איך קוראים לו? שהוא בלוך מת באמת. טופק, שם, אלוויס. טופק ואלוויס, ואי אפשר בהכל. תבחרו בן אדם אחד ולכו על זה. הקורונה לא קרתה, כן. זה פייק, זה מטרה... מה המטרה של הקורונה בעצם? לגרום לנו... לפחד, לשלוט בנו, אמצעי שליטה. ערים של 6 דקות או משהו כזה. כן, נכון, יש את העניין הזה. אני יודע כבר. חבר'ה, אם יש קונספירטורים בקהל, תכתבו לנו, אנחנו נחסום אתכם. תכנון עירוני נהיה קונספירטי. הם רוצים לעשות שבילי אופניים בכל העולם. הם רוצים שיהיה לך נוח בטירוף. האילומינטי. הקונספירציה הזאת נשמעת הכי נוחה בעולם. יהיה מסודר? כן. תודה, אוקיי. לא, אנחנו רוצים כאוס. כן. טוב, כמו שאני לא מאמין שהחיסון גרם ספציפית לשבץ והתקפי לב, אולי זה גרם פה ושם, אבל כאילו בכמות הזאת, אני לא הולך להאמין שהוא מציל אותנו, כי אני מרגיש שזה קונספירציה הפוכה עכשיו. לא רק שזה לא גורם לזה, זה עוזר בזה. די, למה להציג? זה מרגיש כמו הטרלה. זה קצת מוגזם, זה קצת מוגזם. אתם מטרילים קונספירטורים, כי הרי כל מי שמת, תמיד, נכון, תמיד מישהו מת עכשיו בחדשות, תמיד יהיה איזה טוק, לא משנה מה, תמיד יהיה איזה 3 טוקבקים של זה מהחיסולים, שזה הכינוי לחיסונים של קונספירטורים, והבן אדם מת בתאונת טרקטור, כתוב, הוא התהפך עם הטרקטור בשדה, וזה לא מעניין, כי כאילו, זה החיסונים, זה החיסונים. אולי חיסלו את הנייה. כן, זה החיסון. כנראה שהוא קיבל חיסון שני לפני 2 כן. וזה עכשיו מה ש... לא, הוא מת מהתקף לב ואז נפל טיל לתוך הזה, אף אחד לא יודע את זה. מרגיש לי פשוט שמישהו בבריטניה ראה את זה ואמר, כאילו, את כל התגובות האלה, ואמר, מה הכותרת שהכי תעצבן קונספירטורים? החיסונים טובים ללב. כן, הם טובים ללב. נכון, המסתם הזה שאתם מפחדים? זה מחזק אותו. לא יודע איך קוראים לו. לא יודע, מרגיש לי הטרלה ענקית. כן, לגמרי. אני לא מבין למה, אבל מסתכלים על התקף לב, כאילו זה בהכרח דבר רע. אתה מבין? כאילו, אני מכיר אנשים, נגיד, שקיבלו התקף לב, וזה גרם להם להפסיק לעשן. אתה מבין? כן. תחשוב, שאם הם לא היו מקבלים התקף לב, הם יכולים לקבל התקף לב. נכון, הם יכולים בסוף לקבל את התקף לב הזה. בדיוק. לא, עוד הרבה מחלות נוראיות שזה מנע מהם תכלס. כן. וואו, איזה גישה. לא, באמת, יש, לכל דבר אפשר... מכל עץ יכול לצאת פרי. וואו, אתה אומר, הכל לטובה? זה בגדול מה שאני אגיד, פשוט רציתי להגיד את זה קצת בצורה יותר יפה. כן. ואתה החלטת פשוט כאילו להגיד הכל לטובה, כמו איזה ג'ייף. אני נתתי דבר עם עץ ופרי, שאני חושב שהקהל יותר ייהנה מזה. יותר מעריך את זה. סבבה, אז תודה לבריטים. מכל סלע יכול לצאת פרח. ומים. אם אתה משה רבנו. כן. כן, אוקיי. טוב, בוא נעבור בבקשה לכותרת הכי חשובה שיש לנו פה עד היום. הכי חשובה, קצת בידור. קצת בידור, למרות שזה היעדר של בידור בעצם. כן. אחרי יותר מעשור, אילי בוטנר וילדי החוץ הודיעו על פירוק הלהקה. אז ילדי החוץ בחוץ, אה? זהו, זה מה שכתב. לא ציפיתי את זה משום מה. כן, תן לי תובנה יותר רצינית. שהגיע הזמן שהם התפרקו. כן. באמת, לא מבין איך הם הצליחו לסבול במשך כל כך הרבה זמן את המגולומניות הזאת של אילי בוטנר. הם 3 חברים והוא 1, איך נתנו לו להיות הראשי? אתם ילדי החוץ, אתם 3. למה אין להם שם? למה לא אילי בוטנר וכל השמות האחרים גם? מה זה? כן, לא יודע. אין להם אופי. אז זה באמת ילדים אגב? איך זה עובד? לא, הם כבר התבגרו. הם גדולים כבר? הם התחילו בגיל 6. אני אף פעם לא בחן, שמעתי איזה שיר שלהם, אף פעם לא נכנסתי לראות מי זה. אני בראש שלי זה אילי בוטנר ו2 ילדים. 2 ילדים קטנים. זה אנשים מבוגרים, מוזיקאים רציניים, הם לדעתי אובז את אחת התחרויות שירה. נכון, מכוכב נולד. כוכב נולד, כן. זה פירוק דרמטי, תשמע, כאילו, אילי בוטנר ו2 זמרים שאתה גם ביומי אקדח לא תגיד את השם שלהם, זה פירוק דרמטי. היה שם אפילו עוד אחד שהיה ועזב, שאני גם את השם שלו לא יודע. אז הפירוק התחיל מזמן, אתה אומר, זה הידרדרות. זה התחיל לאט לאט הדבר הזה. כן. ברגע שהוציא שיר עם אביב אלוש, היה שם כבר עניין של... אוקיי. כן. אתה זוכר את השיר? לא. לא, אנחנו כבר הרבה שנים. שיר מטורף, אתה חייב לשמוע אותו. אני אשמע אותו באמת. אביב אלוש הוא ילד החוץ שלי. כן. כן. ילד החוץ החוזר בתשובה שלך. כן. הבנתי גם שזה לא כזה דרמטי הפירוק, כי כאילו, מה שקורה זה, ילדי החוץ נכנסים הביתה, ועכשיו הם ילדי הבית. אז הם יהיו אליי בוטנר וילדי הבית. הכל טוב, הכל טוב. זה הסיפור? כן. תשמע, ראיתי את הכותרת הזאת ואמרתי, אני פשוט אגיד דברים מפגרים. לא, זה מה שאני ממש רוצה שתעשה. כי זה לא אכפת לי, אני לא... למה? זה לא מפריע לך כאילו? לא יצאו עוד לעתים כמו... בואי נאז, זה לא שלהם. בואי נאז, לתת. כן, אני לא יודע איזה שירים, לא, יש להם שירים שאתה מכיר בטוח כאילו.
זכיתי כן. שהם זכו באיזה שיר השנה מתישהו. כן, שמעתי, האמת ששמעתי איזה שיר שלהם שהוא היה כזה, אני מכיר אותו. לא, יש להם שירים מוכרים. כן. אחי, זה אילי בוטנר וידע החוץ בסוף. ברור, אילי בוטנר הוא... כאילו, בוא שנייה נשים דברים פרופורציות. הוא אמן... אנשים מופיעים באמפישוני, זה רמה כזאת של הופעות. כן, הם ממלאים אולמות. ממלאים אולמות, זה היכל תרבות. כן. אני מצטער כאילו אם מישהו ציפה לדעה חשובה. מביאים אורח את מוקי. מוקי בא? לדעתי, לפעמים. אתה יודע שהייתי מעריץ של מוקי באיזה גיל 13? זה לא נעים לי לשמוע את זה. הייתי זה כזה, אלוהים, איפה אתה אלוהים? הייתי שם בתוך, איך הולך השיר, אני לא זוכר. אלוהים, אני לא מפחד ממך. אתה מעריץ אחד הגדולים שלו, בדוע. ניכר. אלוהים! אלוהים! אלוהים, איפה אתה אלוהים? אתה מכיר את השיר הזה? כן, אני מכיר אותו. קיצר, אין לנו דעה חשובה. לא, אני אגיד לך מה, תשמע, קראתי שהוא החליט לפרק את ההרכב ושהוא רוצה לעשות אודישנים להרכב חדש. פאק. כן, כל העניין שלך עם ילדי הבית הוא קונספירציה. כן. כאילו, לא מבין מה זה אחר הזה, אתה פרק בסדרת נוער, מה אתה מפרק להקה שאתה רץ איתה 13 שנה ועושה אודישנים לחדשה? כן. כאילו, באמת, אז, אבל החלטתי שאני הולך לאודישנים. כן? אתה תהיה ילד חוץ. כן, אני הולך לאודישנים, ואני הולך לשיר שם את התקווה. ואם הוא לא יקבל אותי, אני נגיד עליו שהוא שונא ישראל. הוא שמאלני מסריח, שונא ישראל. נראה אותו לא מקבל אותי, שאני אשאר שם את התקווה, מרגש את כולם שם. אתה תשאיר את זה עם כל לבב בנימה. וואי, אם הוא לא יקבל אותך, הוא מטומטם. הוא דפוק, אחי. הוא מטומטם. ואני אשרוף אותו בתעשייה. אני חושב שאילי בוטנר, כאילו עכשיו כשאתה אומר לי שהוא עושה את זה, פשוט מרגיש לי שכנראה הילדי חוץ תפסו תחת, והוא אוהב שהם קטנים וחלשים, נכון. שהם תמיד יישארו ילדי החוץ. אמרו, היי, אילי, מה אתה אומר שלא נהיה יותר ילדי החוץ ונהיה עם השמות שאומר להם, אנחנו מתפרקים. שיק, לכו פה. אנחנו מתפרקים. אני אילי בוטנר. ככה הוא אומר, כל פעם שאתה בואי, אתה אומר, היי, אני אילי בוטנר. מה זה השם הזה בוטנר בכלל? בוטן? יש שם איזה מילה בוטן? הוא רציני? בוטנר. זה כאילו מכין בוטנים, הבוטנר. בוטנר. כן. האמת שזה נשמע קצת סקסי. נכון. אני בוטנר. לא יודע. אני באמת לא ידעתי שזה להקה שיכולה להתפרק. זה הרגיש לי כזה שאילי בוטנר מביא... אני חשבתי שמראש הם מפורקים. כי חשבתי שילדה, כאילו שמין כזה, הוא מביא אותם כל פעם לבוא איתו, אבל כאילו הם לא להקה ממש פרופר. הם תמיד היו בחוץ. כן. הם תמיד היו בחוץ, הם תמיד היו בחוץ. הם בראש אאוטסיידרים של האירוע הזה. כן, אז מה הבעיה להשאיר את זה ושיבואו מדי פעם? אירוע סופר לא דרמטי. אני חושב... יהיה להם איכות, אתה חושב? על גבול, חבל שעשינו לזה כותרת. חבל שנתנו במה לבוטנר המגולמן. לא היה, אני אילי בוטנר. לא היה כותרות בכלל של בידור השבוע, מאוד נאבקנו. לא התבדרנו השבוע, אנשים היו קצת בחרדה כנראה מהאיום האיראני. די, חברים, אולי אפשר להתגרש? כן, תתגרשו. אולי בגידות? זוגיות חדשה טובה. כן, איפה רונלי? הימים הטובים של רונלי וסטטיק שהיום מספקים לנו כותרות על בסיס דו-שבועי. מה זה? עכשיו כולם רק מתפרקים לי להקות של אף אחד לא אכפת מהן. סיוט, אנחנו מקווים שבוע הבא יהיה מלא בידור בשבילכם. מקווה שהי פייב... מה יקרה איתם? הם גם קצת התפרקו בנסיבות של מוות. בסדר. טוב. כותרת אחרונה. כותרת אחרונה שהיא גם כותרת כיפית. כותרת מעניינת, כן. לא צפינו אותה בה. תושבי עוטף עזה מתמודדים עם איום חדש. להקה של 20 כלבים תוקפניים מרצועת עזה. איי. מה אתה אומר? אני לא דואג, כי כל קל ביג'ומו. בום. בום, אחי. חיל האוויר, לא יודע. או שהשיר הזה, איך הלך השיר הקודם שרתי? אלוהים, איפה אתה? נכון, זה גם היה. שרנו הרבה שירים הפרק. בפרק השירים הגדול, אפשר לכתוב את זה. את התקווה גם. נכון, בוא נע. כן. אז קודם כל אני מרגיש איזה שיפור בתנאים. כן. כלבים תוקפניים ממש עדיף על 2,000 חיילי נוח'בה אכזריים. לא, לגמרי. אז קודם כל הכבוד לביבי על השיפור בתנאים. הוא הביא אותם ממצב של נוח'בה להקת כלבים, זה בקטנה. מריחים את הניצחון המוחלט הזה. ממש. כן. אני לא מבין למה לא פשוט אומרים להם אבל שב. כאילו מה הסרט? תגיד פשוט להם שב, זה עובד על כל הכלבים. לא על כלבים עזתים, כנראה. מה המילה בערבית לשב? השבס. לא, משהו כן, תעוות את המילה ותוסיף חטא. וואקף? וואלה ענק. כן. אגב, עוד דעה לא פופולרית, אם הכלבים האלה מסוכנים, צריך לראות בהם. אוקיי. לא, באמת, לא מעניין אותי שהוא כלב, אם הוא תוקף, תירה בו. האמת? כאילו בברכיים, כן? לא לעשות משפט שדה עכשיו. אבל כאילו, לא, באמת אני אומר, כאילו, אם בני אדם מסוכנים יורים בהם, למה שתירה בכלב מסוכן? דעה, אתה טבעוני, אני מזכיר לכולם. כן, אבל הפרה אף פעם לא תקפה אותי. נכון. וגם תרנגולת לא תקפה אותי. האמת, כשאתה אומר את זה כלב טק, יראה בראש. לא, באמת, כי הוא תוקף אותך, אני לא מצליח להבין למה עושים איפה ואיפה. כן, אני חושב שפשוט אפשר לטפל בזה... סתם, בברכיים, סליחה, אני סתרתי את עצמי. לא, אני רק אומר שכנראה...
תראה, ברור שזה בעיה שאפשר לפתור ב10 דקות, כאילו אתה קונה בשר טחון ורעל, ואני ממש לא בעד שירעילו את הכלבים, אבל אם הילד שלי היה בסכנה מלהקת כלבים, כלבים היו מתים, אני מסכים איתך. לא, כאילו, כלבים היו מתים. כלב בטירוף, תן לו תירה בו, כאילו. ואתה יודע שאני של חתולים, אז אין לי בעיה להרוג כלבים. לא, ברור, לא. זה נורא להגיד. זה גם בעיה עם כלבים, גם מה זה בכלל, אני לא מבין כאילו מה זה להקת כלבים, מתי מסתובבים בלהקות? אתה יודע שכשאני גדלתי, זה היה קטע? זה הדיבור? כן, היום, מה המדינה... שאני גדלתי. כי המדינה היום, כאילו, אני חייתי בעזה פשוט, ישראל הייתה קצת עזתית, והיה כלבים, וכלבים יש להם אופי של זאבים, הם מתאגדים ומסתובבים ביחד, זה ידוע. באמת? כן, היה לי בשכונה איזה 3 כלבים שהיו באים כמו בריונים, והייתי מפחד מהם פחד מוות. אבל תמיד 3 כלבים זה להקה. אוקיי, הם כבר מקהלה של 20 כלבים. זה לא 4-5, עד גג 5 כלבים, אתה מבין? לא יכול להיות, נגיד, בגרין דיי היו 20 מהגנים, אתה מבין? כן, נכון. זה כבר לא להקה. זה לא להקה. אז לא להטות אותנו, תקשורת. תשקורת. פייק ניוז. אני חושב שכאילו, עכשיו ברצינות שלא חשבו שאנחנו רוצים להרוג כלבים, פשוט אפשר להביא לוכדי כלבים, לאסוף אותם, ולהעמיד אותם בצורה מסודרת. ברור, בצד. לא מול הילדים. זה נורא, אגב. כי מה עשו הכלבים? כנראה הם כנענים מטורפים כאלה, שברחו מעזה, זה פשוט פחד אלוהים. אגב, שמעתי שגם הכלבים האלה, הם היו על סמים. אוקיי. כן, והם החליפו כמה שעות לפני לסים ישראלי. היה המודיעין ישראלי לא למד כלום. היה את כל הסימנים, אתה אומר. כן, כן. הם עברו כאילו דרך הגדר, כאילו כלום. כאילו כלום. חטפו כלבים. הם חטפו כלבים. הם כאילו, כן, הם אולי הכלבים באמת באו כדי לחטוף כלבים אחרים. ואז הולך להיות מסע ומתן בין הכלבים שלנו לכלבים שלהם לגבי העניין החטופים. הם חוטפים כלבים. ואז יגיעו מלא כלבים לכיכר הכלבים. והם ינבחו את כולם עכשיו. וואי, האמת היא שכלבים חוטפים כלבים זה קומי מאוד. כן, כלבים חוטפים כלבים, ואז יגיע, איך קוראים לו, ליאור אשכנזי של הכלבים, זה כלב לברדור יפה כזה, כריזמטי, שיעמוד על הבמה וינבח, וכולם יסתכלו עליו ויהיה להם כזה דמעות בעיניים. כן, אני חושב שאתה יודע, אם יחטפו את כל הכלבים החמודים שם לעזה. ואז פאג סיני יטוס עם ראש הממשלה שלנו. יטוס איתו לקונגרס האמריקאי של הכלבים. של הכלבים. וכולם יגידו שהוא מנצל אותו ניצול סיני. ניצול סיני? מישהו אמר את זה שהוא מנצל את נוער גמני ניצול סיני? לא. וואו. איך זה פספס? איך פספסת את זה? זה חבל. זה היה יכול לקלוע שם חזק בתקופה שזה היה להיט. וואו. עכשיו נוער גמני, אולד ניוז. כן, יופי, כך שאנחנו נהנינו, זה מה שחשוב, מהבדיחות האחרונות. למה? אתה חושב שלא יהנו בין? לא, מה, זה ניצול סיני, זה הדבר הכי טוב ששמעתי בחיים שלי. והיום יש לנו פינה, יובל. אתה רוצה לעשות פינת הבקבוקים? פינת הבקבוקים. עכשיו אני חייב להעביר לכם, יש לידו בקבוק, והוא פשוט הסתכל עליו ואמר, בוא נעשה את פינת הבקבוקים. זה כמה שאנחנו משקיעים במאזינים. כן, אז לא, כי לא הבאתי פה בקבוק סתם, הבאתי אותו לפני כדי שהוא יהיה פה שנסתכל עליו, זה הכל הצגה. זה גם בקבוק של וואלה. כן, וואלה, שבת הזוג שלי, יערה עובדת שם. כן. אז מה יש לך להגיד על בקבוק? למד אותנו על בקבוקים מהידע שלך שהוא רחב. טוב, אז תשמע, בקבוקים זה עניין שלם, קודם כל. יש את העניין של גדלים, נכון? זה אתה מכיר, יש את הבקבוקים הקטנים. אוקיי, בוא נתחיל מהבקבוקים הגדולים, הבקבוקים הכי גדולים שיש. לא נתחיל לדבר על ג'ריקן, אני חושב שג'ריקן, לדעתי, זה תת קטגוריה של כאילו בקבוק, ואני לא רוצה להכניס עכשיו, שסבבה, ג'ריקן של 5 ליטר, 20 ליטר, זה לא מבחינתי לא בקבוק, כן, זה כלי לקיבול מים. סבבה, אבל גם, אני יודע, מכל של 1,000 ליטר זה כלי לקיבול מים, לא נקרא לו בקבוק עכשיו. לא. בקבוק זה דבר סביר שממנו ניתן לשתות. בסדר? הבקבוק הכי גדול שאני מכיר היום שמסתובב בשוק זה בקבוק של 2 ליטרים, נכון? כן, לא ליטר וחצי. לא, יש את הבקבוק של 2 ליטר של אנגדי. אנגדי, בקבוקים של 2 ליטר, זה הייחודיות אגב של החברה של אנגדי. בקבוקים של 2 ליטר, שזה לפעמים אם אתה רוצה נגיד לצאת לטיול עם חברים, אתה רוצה להביא 6, אז מאירופה, מוספתי לעצמי עוד 3 ליטרים. אני יכול לשאול אותך שאלה, בתור שותה אנגדי, האם אתה שמת לב שפעם בקבוקים של אנגדי היו קשיחים וטובים וחזקים שמחזיקים, והיום הם עשויים מכלום, ואז הם מתפרקים לך בתוך היד. עשו להם לדעתי איזשהו שינוי בעיצוב התעשייתי שלהם, כדי להשתמשו בפחות חומר, אבל הם לא יישברו. הבנתי. מעניין מה שאתה אומר, נראה לי שהם סתם חסכו כסף, אבל תמשיך. לא, זה איכות הסביבה. כן, זה האמן בסביבה. אני מאמין בכסף. סתם, אני לא מאמין לכל חברות המין מים, הם נראה לי מהמטורפות. סליחה שפרתיך, אז יש 2 ליטר. בסדר, יש 2 ליטר, 2 ליטר וחצי כמובן, הישן והטוב, שכולם אוהבים שישיות וזה בכללי. זה בקבוקים שאין כל כך סיבה להיפגש איתם, כי אתם צריכים לשתות מים מהתמי 4, לא לבזבז בקבוקים, אבל אנחנו בפינת הבקבוקים, אז אני לא אצא עכשיו על בקבוקים, פינת הבקבוקים, זה נראה לי אבסורד. אתה סביבתן בכל זאת, אני לא יודע. כן, אבל בכל זאת, בוא נתק רגע את הדמות הזאת של סביבתן, אני גם ידען, ובוא אני רוצה להביא את החלק הזה שבי, לפחות עכשיו לפרק. אז יש את הבקבוקים של ליטר וחצי של
שעליהם דיברנו, יש כל מיני עיצובים וגדלים, וכמובן גם יש, זה לא רק בארץ, יש גם בחול, את הגודל הזה של 2 ליטרים, יש של 1.5 ליטר, סליחה, גם 2 ליטרים יש, אני ראיתי אגב, אתה גם מתייחס רק למים, כאילו, יש עוד דברים. לא, ברור, נכון. לא, אבל בסדר, לא רק מים, גם לקולה יש בקבוק 1.5 ליטר, וגם לקולה לפעמים היה תקופה שלה לקולה, בקבוק 2 ליטרים, בוא אני אספר לך את זה. וואו. כן, אנשים שאוהבים קולה, היו יכולים לקנות 2 ליטרים של קולה. אז יש לנו בקבוקים של 0.5 ליטר, זה כמובן כולם מכירים, הבקבוקים הקטנים האישיים. בקבוקי, קראנו לזה מזמן, יש בקבוקי טלנט. מה? בקבוקי טלנט, שאתה נגיד, אתה טלנט, ואתה מגיע להופעה, מביאים לך בקבוק קטן של 0.5 ליטר. זה בקבוק טלנט. בקבוק טלנט. 2 כאלה. כן, אז עכשיו פה דיברתי על בקבוקי פלסטיק, עכשיו אני אדבר על בקבוקים רב פעמיים, שזה בעיניי נושא הרבה יותר מעניין והרבה יותר כיף, הרבה יותר חשוב. אז ככה, יש לנו בקבוקים רב פעמיים שהם טרמיים, שהם יכולים לשמור על קור ועל חום, אוקיי? לא, זה בקבוק ספציפית, הוא לא טרמי, זה בקבוק מזכוכית. זכוכית זה חומר שהוא מסוכן קצת, כי יכול להישבר, אבל למזלי, יש לו, אתם לא רואים, אבל מין עיטוף גומי כזה ששומר עליו מפני מכות, שזה דבר שאני ממליץ לאנשים שמסתובבים עם בקבוקי זכוכית בכללי. אתה שותה בזכוכית כי זה יותר טעים מזכוכית? אני שותה בזכוכית כי איבדתי את הבקבוק הטרמי שלי כרגע, אני חושב שהוא באוטו של אמא שלי, אם את מאזינה עכשיו, אמא, אני אשמח שתבדקי ותכתבי לי הודעה אחר כך אם האוטו עדיין שם, אם לא, עם הבקבוק. גם אמא שלי לא מזמן סיפרה לי שהיא קנתה בקבוק אצל הדרוזים, יש אצל כפר דרוזי מסוים, אני לא זוכר את שמו, אני אשאל אחר כך ואני אעדכן בפרק הבא, או שאתם יכולים לשאול אותי בפרטי איפה אפשר לקנות את הבקבוק, בקבוק ב-15 שקלים טרמי ששומר על הטמפרטורה למשך כ10 שעות, ב-15 שקלים בלבד, גם עיצוב יפהפה, אמא שלי עפה עליו מספרת זה לכל חבריה. בקבוק דרוזי, טרמי. אגב, מה עם בקבוקים ממש ממש קטנים של טיסות? זהו, יש את הבקבוקונים הקטנים האלה, שזה נגיד, הרבה אנשים אוהבים להגיד שזה חמוד, שבעיניי זה מוזר לדבר על חפץ כחמוד לא חמוד, בעיניי כאילו זה אבסורד, לדעתי צריך להתייחס לזה מה שזה, כלי לקיבול נוזל, ולהתייחס לפרקטיות שלו. עכשיו כן, קטן אומר נוח לסחיבה ואחסון. אבל, כשאנחנו מדברים פה על שתיית נוזלים, יש בזה סכנה, כי אתה יכול לחשוב אני שתיתי 2 בקבוקים היום, בקבוקים קטנים, מסוכן. אתה צריך לשתות 2 גדולים. 2 גדולים, אם אתה רוצה לחיות חיים תקינים ובריאים. שהשתנן שלך לא יצא בכמות גבוהה מדי, ואני לא מבין. יש גם בקבוקים בשיער נצח העניין, שזה גם נושא אחר לגמרי, אתה מכיר? שזה כאילו כמו טלטלים כאלה קטנים. שעושים איתם טלטלים. כן. אפשר גם לקנות פשוט דייסון ולעשות עם זה טלטלים. לא, בקבוקים זה כאילו שאומרים, יש לך שיער בקבוקים, זה לא משהו פיזי, זה סוג של סוג אבל עושים את זה עם בקבוקים? לא. וואו. לא, אתה טיפש. לא, אני פשוט לא מבין. אולי בור. בעיצוב שיער של בנות. כן, אני מה סטרייט, בסופו של דבר. חשוב להזכיר את זה. אני גם סטרייט, ואני אכפת לי מהאנשים ומהשיער שלהם. אתה שואל אותם. איזה עוד בקבוקים יש? תן לנו את זה. יש בקבוקים יש בקבוקים, אוקיי, אז מגניב. יש עכשיו יצא מין מהדורות חדשות כאלה, שבקבוקים שהם סוג של... לא יודע מי להגיד מנייר, אתה מכיר את הבקבוקים האלה? ווטרבוקס זה נקרא. לא מכיר. ווטרבוקס זה חברה חדשה של מים מוכרת ספציפית, זה בקבוקים שהם יותר... אתה מפהק? זה כבר נשמע שכבר נושא לא כל כך נוגע לך יותר כמו בהתחלה, שבהתחלה הרגשתי ש... רגע, מה זה בקבוקים מנייר? זה נשמע לא טוב. זה לא, אבל זה מנייר, ובפנים יש איזה ציפוי, זה כאילו מגניב כזה, זה כאילו היום הצעירים, זה היפ. אוקיי, וזה גם כאילו סביבתני כזה? לכאורה. אבל הכל לכאורה, תשמע, היום בסוף כל בקבוק חד פעמי, כל דבר חד פעמי, כל דבר שמוסיף פסולת. אבל אנחנו שוב, לא בפינת איכות הסביבה, די להכניס כל מיני אידיאולוגיות הרצחניות שלך פנימה, תשחרר אותנו. קונספירטור. יפה, לא, בסדר, אתה לימדת אותנו על בקבוקים, ולא דיברת על פקקים, אבל נעזוב את זה. כי פקקים זה עולם אחר. זה עולם אחר. למה בפקקים יש את הבפנים של הפקק תמיד? מה זה הדבר הזה? כדי שנוכל להוציא אותו ולשחק איתו. זה שנילס אותו ונהפוך אותו לצמיד? בדיוק. אגב, יש עניין כזה שהרבה פעמים נגיד, אתה שואל, איפה הפקק? אתה מכיר שנגיד, אתה מוציא ברוב ושואל, איפה הפקק? ואז מישהו אומר לך פה. כן. אז זהו, אז אתה לוקח ומחזיר לבקבוק. זה ממש היה חשוב. אז נראה לי זהו, היה לכם כיף? אם כן, תדרגו אותנו 5 כוכבים. אנחנו צריכים את הדירוג הזה שלכם. כן, אנחנו פשוט מתים על הדירוג, תכנסו, דרגו 5 כוכבים. יש לכם, אתם נכנסים לספוטיפיי, יש לכם 3 נקודות למעלה, תלחצו, ואז דרגו פודקאסט או תוכנית, זה לא יודע מה כתוב שם, ותדרגו, צד שמאל זה 5 כוכבים, אם אתם בעברית. ותספרו עלינו לחברות שלכם ולחברים. וכולם תגידו להם, וואי, יש פודקאסט חדשות. ותגידו לנו אם אתם רוצים שנפסיק עם זה לנצח גם. כן, אם מישהו, וואו, זה יהיה מעליב, אל תגידו, או להמשיך עם זה לנצח. כן, ולמי שיכול להגיב, הבנתי שכבר הצלחתם, מי שיכול להגיב בספוטיפיי, תגיבו, זה משמח אותנו. נכון, תגיבו לנו ותכתבו לנו גם מחמאות, ואפשר גם לא להעליב אותי בפעמים האלה, כי היה פעמים קודמות שאני זוכר שהעלבתם אותי, ואני רגיש, אני אולי נשמע קשוח, אולי נשמע קר רוח,
אבל אני בחור רגיש. הוא בכה אחרי הפרק. אגב, פרק הבא אני אזכור לעשות שאלות לפני, ואז תוכלו לשאול שאלות וליהנות, ויהיה לכם כיף. ותודה למיכאל זילבר על הביט והקריינות. נכון, אמן ועד מחר לא יקרה שום דבר מיוחד, תוכלו לשמוע את הפרק הזה ויהיה לו רלוונטיות, ואם לא, אז תכתבו לנו, טיפשים, אתם לא מקצועיים. כן, מה זה מתכוננים למתקפה באיראן? ליטרלי כל המשפחה שלנו מתה, למה? כן, אני מקווה שלא אבל. שיהיה לכם סוף שבוע נעים. ומצמרר. שבת שלום וביי. ביי.